אנחנו עוברים אליך, כתבנו הצבאי נועם אמיר, עם התיעוד המקומם של חובשי השר האדום שמונים מעצר של פורע ערבי. כן, ערב טוב דנה, האירוע הזה מתרחש אתמול במהלך הפגנות של סטודנטים באוניברסיטת בירזית שסמוכה לרמאללה, אותה אוניברסיטה שבה ראינו לפני שבוע מעצר של מסתערבים של אחד מתאי הסטודנטים. הם יצאו אתמול למעין יום זעם, יום מחאה, ונפגשו שוב עם לוחמי משמר הגבול, הפעם לא הכוח המסתערב אלא הכוח המגיב, רק שבמקרה הספציפי הזה, בזמן שלוחמי משמר הגבול היו עסוקים במעצרים, פתאום אנשי הסהר האדום החלו להשתמש בתירוץ העלוב הזה של לטפל בפצועים ולהפריע להם בעבודתם. בחלק מהמקרים התפתחו עימותים, היום אומרים לנו במג"ב, הם פשוט הפריעו לנו לעבוד. זה אירוע שחוזר על עצמו לא פעם, לא פעמיים, אפילו יותר. האירוע עצמו, צריך לומר, מתועד על ידי הפלסטינים ומופץ היום ברשתות החברתיות, ומג"ב אומרים, הסיפור הזה לא מסתיים כאן.